בזמן האחרון, כל הזמן אני רואה טוקבקים של אנשים אומרים, למה הזמרים צריכים להביע את דעותיהם? אז אני רוצה להגיד לכם, זמרים צריכים להביע את דעותיהם. כל הזמרים שאני אהבתי ואוהב ואנחנו אוהבים, הביעו תמיד את דעותיהם. משהו אחד אני לא רוצה, לא מזמרים ולא ממנהיגים, שלא יזייפו. מתוך מגילת העצמאות של מדינת ישראל, לא צריכים לחפש רחוק, צריכים להיכנס למגילה. אפשר למצוא אותה בגוגל, מגילת העצמאות 1948, בדיוק בשדרות רוטשילד. כל גווני הקשת הפוליטית חתמו על זה. יש שם את התשתית האמיתית לשפיות העתידית, שיהיו איתנו. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת ולכל הנפגש בלגו קורא הוא שלום. לא שומע. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת ולכל הנפגש בלגו קורא הוא שלום. שימו לב, מדינת ישראל תהא פתוחה לעלייה יהודית, ובכלל תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה, במושתתה על יסודות החירות, הצדק, השלום, לאור חזונם של נביאי ישראל. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כאילו עם, הוא מתחיל ללכת, ומכל הנפגש ורקו קורא הוא שלום. תקשיבו ולא תאמינו, מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני, הבדל, דת, גזע, מין, לכל האזרחים. תבטיח חופש, דת, מצפון, לשון, חינוך, תרבות. בקיצור, חופש! פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כאילו עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בלרקו קורא הוא שלום. תראו מה כתוב. אנו מושיטים יד שלום ושכנות טובה לכל המדינות השכנות ועמיהן, וקוראים להם לשיתוף פעולה ועזרה הדדית עם העם העברי העצמאי בארצו. זה מה שנקרא שלום.